לו מזונו בכל יום ויום, והזהירו שלא ימרוד בו ולא יעבור על מצוותיו, והודיעו גמול טוב על עבודתו, והזהירו על הנסיעה ולא הודיעו העת, באמת העבד הזה חייב להיכנע ולעזוב הגאווה, ויחקור על עבודת המלך במה יעשה רצונו, ויאב גר כמוהו, וישתדל להרבות בעבודת המדינה, מפני שאין לו חומל שיפגע בעדו. כן, באמת האדם גר בעולם, כשיגיע הזמן צאתו לאוויר העולם, אם היו משתדלים כל העולם להקדימו רגע או לאחרו, או לקשור אחד מעבריו, לא היו יכולים. וכן אחר צאתו לאוויר העולם, לא היו יכולים כל העולם אז לא מזונו זולת העליין נאמן, והוא כיחיד שאין לו חבר, כי אם אדוניו שיחמול עליו והוא בורו. אם כן, כמו שזה כבר קרה כמה פעמים, כדי להבין את עומק העניין, בעל אורחות צדיקים משתמש במשל. הוא מתחיל במשל, כן, זה הרבה פעמים, הרי שלמה המלך המציא את זה, שכדי להבין דברים לפעמים חייבים להשתמש במשל. מה זה משל? משל זה דבר שיותר קרוב למציאות האדם, כדי שהאדם מתוך זה יוכל השלחה, לעשות השלחה על דבר שהוא רחוק ממנו. זה המשל. משל, כן? כלומר, משל זה מלשון מושל, זה דבר שאתה שולט עליו, אתה מבין אותו כי הוא קשור אליך. אז מה המשל? משל זה סיפור על אדם אחד. אם אדם בא אל ארץ נוכריה, אדם היה צריך לעזוב את מקומו, ללכת למקום רחוק, הגיע לשם, לארץ אחרת, אף אחד לא מכיר אותו, הוא לא מכיר אף אחד. וזה לא מקום שאתה יכול להסתדר בקלות. זה מקום שקשה מאוד להסתדר, כי מתייחסים רק לאנשים שמכירים. יש דבר כזה. בסדר? גם היום יש מקומות כאלה בעולם. והאדם הזה הוא בבעיה. אז הוא היה לו רעיון. מה הרעיון? הוא הלך ישר, שאל מי כאן המושל, מי כאן המלך. אמרו לו, אדוני, אתה רואה את הבית שמה, אתה רואה את הארמון שמה, הארמון זה ארמון המלך. לך. הלך, הגיע למלך, אמר לו, בוא, שלום, שלום, אני רוצה להגיד לך, אני אדם זר, גר, עכשיו הגעתי, אף אחד לא מכיר אותי, אני לא מכיר אף אחד, אפשר לקבל את עזרתך? אומר לו המלך, בבקשה, ברוך הבא, אין לך מה לדאוג מהיום, אני אספק לך אוכל, עד שאתה תסתדר קבל ממני אוכל. ואם יש לך בעיה כלשהי, המלך הזה הוא מלך טוב, הוא מוכן לקבל אנשים זרים, זה לא סדום ועמורה. וקיבל חסות המלך, המלך התרשם שמדובר בבן אדם טוב, קיבל את חסותו של המלך. אוקיי, איך האדם הזה ינהג כלפי אותו מלך? מתוך הכרת טובה לכל מה שהמלך עשה לו מראש. יש אנשים שהם אזרחים נאמנים, אבל יש לך אדם, הוא לא, אף אחד לא מכיר אותו, ובכל זאת המלך נותן לו כל צורכו. זה המשל, נקרא את המשל עכשיו בפנים, בוא תראו את המשל. שיזכור, אם אדם בא אל ארץ נוכריה ולא הכיר שום אדם, ואין שום אדם מכירו, וחמל עליו אדון המדינה ונתן לו מזונו בכל יום ויום, כלומר אומר, אל תדאג, כל יום אתה יכול לבוא לקבל מפה אוכל או כסף לאוכל, והזהירו שלא ימרוד בו. אבל לא משמע, אבל אתה באת לפה, יש כללים, תקפיד על הכללים, אני דואג לך, אבל תקפיד על הכללים.
ולא יעבור על מצוותיו. כלומר, תקניים את חוקי המלך. למשל, תשמור שבת. והודיעו גמול טוב על עבודתו, ואמר לו, תשמע, אם כבר הגעת לפה, אני רואה שאתה חכם ואדם, ואתה אדם פיקח, אני צריך אותך. אם תעשה מה שאני זקוק, קבל על זה שכר. כן? זה סיפור שמסופר בתנ"ך, אגב. דניאל לקח אותו מלך בבל ליועץ, עזב את כל היועצים הפרסים שלו ולקח את דניאל וחבריו, כי פתאום ראה אנשים גדולים, חכמים, טובים, צדיקים. אמר, מה אני צריך את כל היועצים האלה, יועצי סרק? קח את דניאל וחבריו עד שעוררו את הקינה של כולם. אז זה מה שקרה עם האדם הזה. והודיעו גמול טוב על עבודתו, והזהירו על הנסיעה, ולא הודיעו העת. ואמר לו, שמע, אבל קר בחשבון שאדם יכול להישאר במדינה הזאת 5 שנים, אם אתה לא אזרח המדינה. אחרי 5 שנים אתה תצטרך לעזוב את המקום, אבל בזמן שאתה פה אין לך מה לדאוג. יש, אם אתה לא אזרח של מדינה, מגבילים את השהייה שלך, נכון? באמת, העבד הזה חייב להיכנע ולעזוב הגאווה, ויחקור על עבודת המלך במי יעשה רצונו, ויהיה אבגר כמוהו. אם יגיע עוד אחד כמוהו, יגיד, שמע, פה מתייחסים יפים לאנשים שמגיעים לכאן, וישתדל להרבות בעבודת המדינה, מפני שאין לו חומל שיפגע בעדו. כלומר, אין לו מישהו אחר שידאג לו, לא מכירים אותו. עד כאן המשל. מה הנמשל? כן, באמת האדם גר בעולם. מה זה? תינוק נולד, לא מכיר. הוא יורד לעולם, לא מכיר את העולם. מה יהיה? באמת התינוק נולד, הוא בוחר, הוא כבר מבין שהמקום שהוא הגיע אליו זה בכלל לא דומה למקום שממנו הוא בא. באמת לא פשוט. כן? הוא מגיר, גר, ככה אומר אברהם אבינו על עצמו, גר אנוכי עמכם, אני גר. פתאום השם אמר לו, לך לך אל הארץ אשר אראך, נוחת ארץ כנען. מי הוא מכיר? אף אחד. מי מכיר אותו? אף אחד. גר אנוכי עמכם. כן, באמת האדם גר בעולם, כי כשיגיע זמן צאתו לאוויר העולם, כלומר, כשבא זמנו של אדם להיוולד, לבוא לעולם, אם היו משתדלים כל העולם להקדימו רגע או לאחרו, או לקשור אחד מעבריו, לא היו יכולים. כידוע, אף אחד לא יכול להגיד מתי אישה תלד. אף רופא לא מסוגל להגיד מתי אישה תלד. כל יום אישה יולדת אחרי שהרופא אמר לה שזה היה צריך לפנות, להיות לפני שבוע, או שזה יהיה רק בעוד שבוע. ופתאום היא הולכת ללדת. למה? שאלתי רופאים, אמרו לי, אנחנו לא יודעים. אין לנו הסבר. מדוע הלידה מתחוללת דווקא ברגע הזה? אף אחד לא יודע. סוד כמוס. סוד הופעת הנשמה בעולם. אין, אתה לא יכול למנוע. או לשנות משהו במבנה גופו של האדם, אתה לא יכול. וכן, אחר צאתו לאוויר העולם, לא היו יכולים כל העולם לתת לו מזונות זולת האל הנאמן. תגיד, לא, מה פתאום, יש לו מזון מוכן מאמו. אז גם לא נכון לחשוב ככה, כי יש אישה לא יכולה להניק. לא יכולה. יש אישה יכולה להניק יום, יש אישה יכולה להניק חודש, יש אישה לא רוצה לה... כל אחד בעצם, התינוק הזה הוא תלוי בהמון דברים. אנחנו
מבחינתנו זה כאילו מובן מאליו, אבל זה לא מובן מאליו, המצב הוא לא כזה. זה הכל באמת השגחה עליונה. ראו כיחיד שאינו חבר, סוף סוף גורלו של האדם בעולם תלוי בריבונו של עולם. הדברים הכי פשוטים, הכי מרכזיים בחיים של האדם, הם תלויים לא בעצמו או זולתו, כי אם בריבונו של עולם. אם אדוניו ישי יחמול עליו והוא בורו, זהו, זה מה שיש. הנה אומר שער הזכירה, גמרנו 30 הזכירות. הלוואי והיינו זוכרים את הזכירות, 30 הזכירות שאדם צריך לזכור כל הזמן. אפילו אחד, אם אתה זוכר, אתה אומר, אתה רואה מה זה? אז אתה מבין למה הוא כתב אותם? כי בקלות אנחנו שוכחים, אנחנו יוצאים לדרך. הנה השלמנו 30 דברים שיזכור אדם תמיד, ואנחנו הזכרנו אותם בדרך קצרה, וכל אחד יוסיף להעמיק בהם כפי חוכמתו. אז צריך לעשות מזה פנקס קטן, לשים את הפנקס פה בכיס, ומדי פעם להוציא את הפנקס, וילמד מהם כל המידות הטובות החמודות והזכות, והן מלבנות הנפשות להתייפות משחרוריתם. הכוונה שצריך לנקות את הנפש. נפש כמו שהגוף צריך להתקלח, צריך לשים סבון, אותו דבר גם הנפש צריכה ניקיון. כדי שהמידות יהיו טובות צריכים לצחצח את הנפש, ותהיה זריז יותר לזוכרם, ויתחדש לך כוח עליון אשר לא ידעתו. דבר מעניין, מעניין, איזה הבטחה נותן בעל אורחות צדיקים. הוא אומר שמי שעובד על זה הוא מקבל כוח עליון. מה ההיגיון? ההיגיון הוא פשוט מאוד, האור האלוקי מאיר לתוך נפש האדם, כי נר השם נשמת אדם. אבל האור הזה, אם יש לך בבית חלונות, מדי פעם צריך לנקות את החלונות. אם אתה לא מנקה את החלון, את הזכוכית של החלון, האור לא עובר טוב. הוא לא עובר טוב. ואם אתה מנקה אותו, מצחצח אותו, האור עובר כאילו אין זכוכית. זכוכית מאוד נקייה, חייבים לשים על זה פתק, כי לפעמים בן אדם, ראיתי מישהו שנכנס לתוך דלת זכוכית, מאוד מסוכן. כי כנראה שהדלת הייתה כל כך נקייה, הוא בכלל לא שם לב שיש זכוכית, כי האור עובר חלק. זה מה שהוא אומר. אם אתה בזכות הזכירות האלה תנקה את הנפש שלך מכל מחשבות לא טובות, הרהורים רעים, כל מיני דברים לא נכונים, ואתה תתקן ותנקה את המידות שלך, האור יעבור, האור האלוקי יעבור, ולכן יתחדש לך כוח עליון אשר לא ידעתו. כי בכלל לא ידעת שיש אור כזה, כי הוא לא עבר, הוא עבר דרך הפריצמה של הנפש ולא העיר. עכשיו פתאום אתה תראה מתחדש בך כוח שאתה לא הכרת אותו. וחייב אדם לחשוב בכל אלו הזיכרונות לעולם, בכל שעה וערב עין. והאמת שמה שאמרתי צריך לעשות מזה פנקס. ידוע שגדולי החכמים הם היו כותבים לעצמם דברים, ומדי פעם היו מסתכלים, את זה אני צריך לתקן, את זה אני צריך לסדר, בזה אני צריך להיזהר. היו קוראים לתזכורת יום יום, ויזהר לזוכם בכל נשימותיו, כדי שלא ייפרדו ממנו המורה והפחד והבושת מהאל הרואה אותו תמיד בכל עת. צא ולמד
ממה שהזהירה התורה למלך ישראל. דכתיב, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים, והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו. מה הוא רוצה להוכיח מזה? למה הוא מביא לנו את הדין של ספר תורה שחייב ללכת עם המלך לכל מקום? אבל מה זה קשור אליי? הוא עכשיו מדבר, זה ספר שהוא כותב לכל אדם. למה הוא פתאום מביא את הסיפור הזה? לא להתרחק מהתורה. מה שנותן את הכוח למלך, מה שנותן את הכוח ואת הלגיטימציה למלך, זה הספר תורה שהולך איתו. מה זה קשור אלינו? זה קשור אלינו, שכל מה שנותן לך את הלגיטימציה שלך, החיים שלך, הדברים האלה. זאת אומרת, אני אומר, עכשיו הוא נתן לנו מוסר שאנחנו חייבים לזכור בכל רגע 30 הזיכרונות האלה. 30 דברים לזכור. אוקיי? והוא אומר, תראה מה שקורה עם המלך. אני מכיר את הדין הזה, שמלך חייב לכל מקום שהוא הולך אליו, יש לו ספר תורה צמוד אליו. מה זה קשור לעניין? זה הפנקס שהרב אמר. זה הפנקס. זה הפנקס. המלך, כמו שדן אמר, הפנקס שלו זה כל הספר תורה. האדם הוא צריך פנקס צמוד אליו, ספר תורה שלו. אבל אני לא מלך. טעית, כל אדם הוא מלך. כל, נכון, יפה. גם בשבת הסברתי על העניין של התפילין, וקשרתם לאות על ידיך. לאות, מה זה לאות? שיהיה לך עוד? סימן. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו מלך. ככה כותב רבי יהודה הלוי בכוזרי, שכל אדם הוא בבחינת מושל. מה זה מושל? מושל זה מלך. נכון שיש מלך על כל העם, אז אתה מלך על וי על עצמך, אבל אתה מלך, כל אדם הוא מלך. רבי שמעון בכלל בר יוחאי אמר, כל ישראל בני מלכים. זהו, גמרנו. קודם כל, תדע לך, כל ישראל בני מלכים. רואה את זה על הכביש. זוז הצידה, אני פה. אבל מצד, באופן רוחני ומוסרי, אם אדם היה מרגיש את עצמו כמלך, מלך מתבייש מהמון דברים. אתה רואה שהמלך הוא כל הזמן לבוש יפה, מסודר, כל יום מישהו בא לסדר לו אפילו שערה אחת, שהשערה תהיה בדיוק במקום. ככה כתוב אגב בהלכות מלכים, מלך מסתפר בכל יום. לא הכוונה שכל יום חותכים לו את השערות, אלא כל יום חייבים לבדוק שהוא בול, הוא מלך, הוא צריך להופיע בצורה מכובדת בעיני העם, כי כבודו זה כבוד העם. גם אתה, כל אחד מאיתנו צריך להרגיש בחינת מלכות. כן, אבל זה לא מלך ישראל. מלך ישראל צריך להיות מלך לתורה. שלום, גם אתה צריך להיות מלך לתורה. גם אתה, כל אחד במדרגה שלו. אחד הוא מלך על כל העם, זה מה שאמרתי. השני הוא מלך בארבע אמות שלו. כל אחד צריך להיות מלך במדרגתו. כל אחד צריך להופיע דרגת מלכות. אתה בא לבית הכנסת, אוקיי? כשאדם בא לבית הכנסת יש בו בחינת מלכות, הוא צריך להופיע בצורה כמו שמופיע לפני מלכים. לא יכול להיות שאדם בא לבית הכנסת בבגד ים. בכוונה אני אומר דבר קיצוני, אבל יש אתה צריך, תגיד, מה אכפת לך איך אני בא לבית הכנסת? אדוני, כל אדם צריך לגלות מדרגה של מלכות.
je peux pas savoir le dire en hébreu, mais la madrigal de Meler, en ce qui concerne les juifs, c'est pas être le plus beau et le mieux habillé, c'est bien habillé vis-à-vis de la Kadosh Baruch Hu. Et le roi qui met le sefer à sa main, à son bras, il est collé à Kadosh Baruch Hu, c'est pas ses lois à lui, c'est les lois de Kadosh Baruch Hu. Mais le corps d'Adam Israël d'Otto Davar? D'Otto Davar, oui. Nachon? אז אני עכשיו לא מדבר על הבגד. אני לא מדבר על הבגד רק. חוץ מזה, אגב, גם על הבגד. למה כשאדם הולך לחתונה, הוא הולך מאוד סודר, יפה. לאן אתה הולך? יש לנו פגישת חברים. הולך יפה, מסודר. וכשהוא הולך לפגוש את ריבונו של עולם? למה, מה קרה? זה בדיוק לזה התכוון בעל אורחות צדיקים, שיש לנו שכחה, יש לנו שכחה, אנחנו מזלזלים במדרגת המלכות שבנו, אנחנו מזלזלים במדרגת המלכות שבנו. יש אנשים שמזלזלים אחרי שקטנים קריצות אוטו, ואתה רואה אם בקרס דני רואה את זה עם תפילים מסכנים, אז זה חלק מן הזכירות. אתה צריך לזכור כשאתה בא להניח תפילין שאתה בא להופיע מדרגת מלכות. אגב, זה מה שאני אומר בזמן הנחת תפילין, מה שאתה מזכיר זה בחינת מלכות, כי זה סימנים מיוחדים לאלה ששייכים למלך מלכי המלכים. אז עד רבה, אנחנו שוכחים בחינת המלכות. אנחנו חיים בתרבות שאומרת שום דבר לא חשוב. שום דבר לא חשוב. לא חשוב. אתה תשמע, יגידו לך, לא חשוב. זה בדיוק ההפך ממה שכתוב כאן. בחינת מלכות, מה זה לתת מדרגה של מלכות? זה אומר לתת לכל דבר את החשיבות הראויה לו. אם אתה בשבת, אז הבית נראה כמו ארמון. מה חשוב? חשוב. כל דבר צריך לקבל מדרגת מלכות. זה החשיבות שאתה נותן. זה בכל עניין ובכל פרט ובכל דבר בחיים. מה אתה צועק? לא חשוב. מה זה לא חשוב? אם אתה מלך אתה לא צועק. דברי חכמים בנחת נשמעים. מה אתה מקלל? מלך מקלל? אם מלך יקלל במקום יגידו לו, מה זה, זה, זה לא, אנחנו בנו להיפגש עם אדם חשוב? מה זה? אנחנו שוכחים מדרגת המלכות שבנו. כל אדם הוא מלך. כל אחד רוצה להיות מלך בבית, נכון? איש שורר בביתו, כתוב במגילת אסתר. רק הוא שוכח להתנהג כמו מלך. הוא רוצה להיות מלך, אבל הוא שוכח להתנהג כמו מלך. אם הוא היה מתנהג כמו מלך, הוא לא היה צריך לדרוש שיתנהגו אליו כמלך. הוא לא היה צריך לבקש את זה, כי הוא היה מתנהג כמו מלך. אז כולם היו נוהגים, היו אומרים, זה מלך. אתה רואה אנשים באופן טבעי. שוכחים מדרגת המלכות, לכן בהלכות צדיקים לא סתם הוא הביא את הסיפור של המלך. אם לא לומדים ככה, זה לא נקרא שלומדים. אם אתה לא שואל את עצמך, למה בהלכות צדיקים הלך לחפש לי פסוק על המלך? מה זה קשור עכשיו? אתה לומד, זה נקרא לומד, אם אתה לא מבין. למה הוא הביא את הפסוק הזה? מה אתה חושב, בהלכות צדיקים בא לו להביא לו פתאום משהו על המלך? ככה אתה לומד תורה? תנסה להבין, תגיד, מה קרה? למה הוא הולך להביא לי סיפור הזה? על ספר תורה? שקשור למלך. מה אני? אין לי ספר תורה ואין לי, אני לא מלך. אתה מלך, והזיכרונות שאתה צריך לזכור בכל יום להתנהג בצורה נכונה, זה ספר התורה שלך.
לכל אחד יש ספר התורה שלו בענייני תיקון המידות. ספר התורה שלך זה לא הספר התורה שלו, והספר התורה שלו זה לא הספר התורה שלו, כי כל אחד יש לו את הספר תורה שלו בתיקון נפשו. אבל זה צריך להיות קשור אליך. אל תעזוב אותו לרגע, הוא אומר לך. לזה הוא התכוון כשהוא הבין את דברי המלך. כי גם אתה מלך. וכתיב, לא ימול ספר התורה. תראו, הוא ממשיך להביא פסוקים על ספר התורה. אבל הוא דיבר לא על זה. הוא דיבר על ספר תיקון המידות. נכון, אבל זה אותו דבר. ספר תיקון המידות זה ספר התורה שלך. לתיקון הנפש שלך. אם אתה אחרי 120 שנה הצלחת לעשות את העבודה, יגידו אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. הוא אמר דווקא שכל אחד צריך להיזכר בשושים אחרים. נכון. אז לא שונה. זה ודאי שזה שונה. בגלל שאתה תזכור, הוא אמר אני כתבתי את זה בקצרה. אתה צריך להעמיק, ואתה צריך למצוא איפה אתה נמצא שם. בוודאי. אתה, יש דברים שהם כללים לכולם. הם כללים לכולם, נכון. אבל אחר כך, מה הוא אמר? אדוני, תתחיל לעבוד ותהיה זריז לזוכם, והתחדש לך כוח עליון אשר לא יעתו, וחייב אדם לחשוב בכל אלו הזיכרונות לעולם, בכל שעה ורפאים. זאת אומרת, תתחיל לעבוד עם אני נותן לך בסיס, אבל אני לא מכיר אותך. אתה מכיר את עצמך. אתה יודע מי אתה. אתה יודע מה בריא אצלך ומה לא בריא אצלך. למה אתה לוקח את הכדור הזה? אני לא ראיתי שאנשים משתמשים בכדור כזה. למה, יש לך את המחלה שלו? שאתה אומר למה אתה לוקח את הכדור הזה? לך יש לו את הכדור המיוחד למחלתו. נכון שבאופן כללי אנחנו כולנו מחויבים ל-30 הדברים שהוא אמר. זה כמו שכולנו באופן כללי מחויבים לכל מה שכתוב בתורה. בסדר? יופי. אז עכשיו אני שואל אותך שאלה קשה. אם כולנו מחויבים לכל מה שכתוב בתורה, איך אתה מקיים מה שכתוב בפרשת אמור על הכהנים? יופי, שמעתם את התשובה? הם מקיימים. אז אני מבקש ממך, תיקח את החומה שלך ותוריד את הפסוקים שקשורים לכהנים. אני חוזר, במה אתה חייב לפרשת אמור אל הכהנים? תשובה שלך, אני לא חייב. זאת אומרת שהספר שלך, התורה שלך, אתה צריך להוריד משם את הפסוקים של הכהנים. אני אקבל את הברכה שלהם. מה הברכה שלהם? זהו. אני חייב. אז מה אתה חייב לקרוא את זה? לא, אני חייב רב. ואיך אתה בכלל עולה לתורה? תגיד, רק כהנים יכולים לעלות לפסוקים האלה. זה הבנה לא נכונה של התורה. ברור? לא. מה שאתה אומר זה נכון, אבל יש דבר הרבה יותר עמוק מזה. מה שאתה אומר זה מה שהוא אומר. מה שאתה אומר זה מה שהוא אומר. הוא אומר, לא, זה לא בשבילי, הכהנים יקיימו, והידע זה גם אני שלם, כי כל ישראל ערבים זה לזה. זה מה שאתה אומר. אין דוגמה בשבילי. אין דוגמה בשבילנו. אז התשובה היא לא נכונה. גם אתה כהן. גם אתה כהן. ואתם טיולים ממלכת כהנים וגוי קדוש. תחפש את הכהונה שבך. יש מנהג אצל הספרדים. וראיתי כמה אשכנזים שכבר אימצו את המנהג. כנראה שזה מצא חן בעיניהם. שבזמן ברכת כהנים האבא מברך את בנו, ואוי ואבוי אם הבן לא יבוא לקבל ברכה מאבא שלו. מה אתה הולך לקבל ברכה מאבא שלך? זה ברכת כהנים. מה זה המנהג הזה? מה יש לספרדים? הם אוהבים ברכות, זה נכון. מה קרה? הם אומרים את הנשיקה שלך. זה יכול להיות, כן, צודק.
מה קרה? אוי ובוי אם לא תלך תחת התלית של אבא, במיוחד בנעילה ביום הכיפורים. הלכה לך שנה. מה קרה? יש בכל אדם ישראל בחינת כהונה. חפש גם אתה להיות כהן. אתה רוצה לראות דוגמה שאתה כן תהיה כהן? מה יקרה אם אין כהן בבית הכנסת? מי עולה ראשון לתורה? לא, לא, המנהג שלנו הוא לא ככה. יש מנהג כזה, אצל אשכנזים יש מנהג כזה, ואצלנו המנהג הוא, אם אין כהן, אז עולה ישראל. ישראל, כהן, ראשון. לפי ההלכה צריך לעלות תלמיד חכם. מה קרה? מה, אתה כהן? אתה כהן. כל אחד מאיתנו יש בפוטנציאל שלו מדרגת כהונה, מדרגת מלכות, מדרגת תלמיד חכם. בכל אחד מאיתנו חפש את המלך שבך, חפש את הכהן, לא הכבוד, לא היה בגדים. המלך זה מדרגת המלכות. חפש את המלך שבך, חפש את הכהן שבך, חפש את הלוי שבך. התורה ניתנה לכולנו. אבל לרגע או לתמיד? לתמיד. במדרגה שלך, אליהו, אתה יכול לגלות בחינת מלכות. כשאתה רואה אדם ואתה אומר, חבוד, אתה מגלה בחינת מלכות, אתה נותן מקום. זה כמו שהמלך יכול להגיד, בבקשה שיכנס, נכון? גם אתה יכול לנהוג בחינת מלכות. יש בכל אחד מאיתנו בחינות. עכשיו, זה לא אומר, בשביל זה צריך קצת להשתחרר. כי כשאתה שומע מלך, אתה אומר, או, מלך זה אחד שיושב על כיסא גדול ויש לו כתר על הראש. אבל במידות יש מלכות. במידות. במידות יש כהונה. בכל אחד מאיתנו, בהתנהגות, תהיה מלך. תן לבן אדם לעבור. אדם שאתה רואה פתאום בן אדם עוצר, הוא נותן לשני לעבור. וואי, תראה מה הוא עושה. זה מלך, יש לו את הכוח לתת רשות לשני. לא, פתאום, אף אחד לא יעבור לפניי. זה בדיוק חוזר בחינת מלכות. המדרגה הזאת היא צריכה להופיע בכל אחד, בנפש, לכל אחד. זה כתוב בספרים מה שאני אומר לכם. בכל אחד מאיתנו צריכה להתגלות מדרגת מלכות, מדרגת כהונה. הכל, הכל צריך להופיע. ועכשיו, זה לא אומר שבתפקיד אתה מלך. אתה בתפקיד של מלך בעניין שלך. בארבע עמותיך. ואתה רואה אנשים שיש להם התנהגות אצילית, מלכותית. והם נראים הרבה יותר מכובדים מכל המכובדים האלה שמסתובבים באיזשהו מקום שם בעולם. הם נראים הרבה יותר מכובדים. קדושה? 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 וקידשתו, כתוב וקידשתו. קידש זה קדושה. באופן סגולי יש בו קדושה. כמו שבעם ישראל באופן סגולי יש בו קדושה. ואתם טיולים ממלכת כהנים וגוי קדוש. אנחנו יום אחד, רבותיי, נהיה הכהנים של כל העולם. כל היהודים הם יהיו ביחס לאומות העולם הכהנים. מה זה אומר? כמו שכהן תפקידו לברך, להדריך, יורו משפטיך ליעקב, תורתך לישראל, כל העולם משפח פה, ואתה יכול לעזור לי, אתה יכול להדריך אותי, אתה יכול ללמד אותי אמונה, אתה יכול ללמד אותי דרך ארץ. כל אחד יהיה כהן. אם אנחנו זוכרים את זה, רבותיי, כל החיים שלנו משתנים. זהו, לא צריך יותר. ברגע הזה שאתה תזכור את זה, האם יש בי מדרגה כזאת שמתגלה? כל החיים משתנים. כי אתה נוהג בצורה אחרת. אם אתה חושב שאתה כלום,
שאתה אפס, זה בכלל לא משנה, שום דבר לא חשוב. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אתה יכול להגיד לחשוב מה זה זה. אז ברור. אז אתה לא מופיע במדרגה שאתה צריך, לזה הוא התכוון בלוחות צדיקים, לכן הוא מביא את כל הפסוקים האלה. גם לך צריך להיות ספר תורה סמוד, שחד ושלום לא תשכח שום דבר. יש רבותיי פה הזמנות לסמינריון שמארגנים פה מדרשתכם עם כל התוכנית, שווה לכם.